אתם זוכרים איך המקום הזה היה נראה בהתחלה? אתם לא תאמינו איך הוא נראה עכשיו. שלום לכולם. זהו, הגענו לסרטון האחרון על הקמת המצפה. הבאנו שוב את המנוף בשביל להוריד את כל העצים של הדק והפרגולה. את הדק בנינו מדק במבוק, שהוא חומר חזק הרבה יותר, ולכן ידרוש פחות תחזוקה לאורך השנים. והאמת שגם אקולוגי יותר. ואת הפרגולה בנינו מקורות של 15 סנטימטר עובי, בשביל שיהיו חזקות מספיק במפתח גדול כל כך. המעקה בטיחות הורכב סוף סוף, ועכשיו המצפה בטוח לביקור. השיש זיכרון הוכנס אחר כבוד אל תוך הקשת שהכנו בעבורו מראש. בנינו ספסלים, שלוחנות ונדנדה שישמשו את המבקרים במצפה, וכמובן שתלנו עצים ושיחים מעל המצפה, כאשר כמעט כולם צמחים ארץ ישראליים. ורגע, שכחנו משהו אחד. צריך דרך נוחה למצפה במקום המדרגות התלולות הקיימות. אז הגיעו קבוצת מתנדבים אלופים, ותוך פחות מיום פרצו דרך על המצפה, ולנו נותר רק להוסיף קצת מדרגות עץ פה ושם. וזהו, סיימנו את כל העבודות לבינתיים, מלבד משהו אחד, איתום הבור. אז בגלל שעוד חורף, וחבל לרוקן את כל המים שכבר יש בבור לשווא, נחכה לקיץ, שאז נוכל להשתמש במים להשקיה, ואז נוכל לאטום שוב, כך שיהיה אטום לחלוטין. ובינתיים הבור מוכן לטבילה ולשחייה. את חנוכת המצפה עשינו עם תפילת ראש חודש חגיגית בהשתתפות משפחתו של כפיר השם ייקום דמו. וכאן ההזדמנות להזכיר שכל הפרויקט הנפלא הזה נעשה לזכרו של כפיר. כפיר גדל בירושלים ואהב את הארץ ואת שפיליה בכל ליבו. חלומו, כך סיפר לנעמה ארוסתו, הוא לטוע כרם בארץ ישראל. כפיר נהרג במלחמה כגיבור, בעת שנלחם והוביל את ההתקפה בתוככי עזה כקצין מחלקת טנקים. יהי זכרו ברוך. ואני יודע שהכל פה נבנה ברוחו, לפי מה שהוא רצה. זה ממש מה שהוא רצה. הוא רצה שככה זה יהיה. ברוך השם זכינו להגשים את חלומו ולטעת כרם יפה ומשגשג למרגלות המצפה החדש.